ערכין דף י"ח, מתחילים בעזרת השם, 12 שורות מלמעלה, אחרי הנקודתיים, אבל בקורבנות אינו כן וכולי. אחד, קיבל ירושה, עשרות אלפי, מושגים של פעם, 10,000 מנה, עשרות אלפי זוז. אחד אחר, יש לו ספינות בים, עם שווי של גם כן, עשרות אלפי זוזים. שיר מופלג, לפחות ככה שזה נראה. בכל זאת המשנה אומרת דבר מדהים, שאם הוא נדר נדרי ערכין, במילים אחרות הוא אמר ערך אדם פלוני עליי, הוא צריך לשלם 50 זוז. אדם הוא בן מעל גיל 20, זכר. בכל זאת אומרת המשנה דבר שאין להקדש כלום מכל הכסף שלו. אין להקדש כלום. זה מה שאומרת הגמרא למדנו במשנה, אבל בקורבנות אינו כן, והעיקר מה שהגמרא כרגע רוצה לדון זה וכולי, מה שכתוב שם בהמשך במשנה מיד אחר כך. המשנה אומרת, אפילו מת אב, והניח לו ריבו, זה היינו 10,000 מנה, או ספינתו בים, ובאה לו בריבועות, זאת אומרת עשרות אלפי זוזים, אין להקדש בה כלום, זאת אומרת הקדש לא מקבל מכל מה שיש לאותו עשיר, אם אפשר אולי לקרוא לו ככה, אין לה להקדש כלום, אבל הוא נדר שהוא נותן להקדש ערך אדם פלוני. למה שהקדש לא יקבל לפחות 50 זוז, 50 סלעים, כמו שהתורה קוצבת? שואלת הגמרא, אביו מת והניח לו ריבו, 10,000 מנה, עשיר הוא, אותו נודר. אז למה אתה אומר שהקדש לא יקבלו ממנו? הרי הכלל הוא שאם אדם באמת ידו לא משגת, אין לו כסף, נדר נדרי ערכים ולא בדק אם יש לו כסף ומתברר שאין לו, הוא באמת נידון בהישג יד, כמה יש לך תשלם, אם יש לך סלע תיתן סלע. אבל פה מדובר על בן אדם עשיר. השאיר לו אביו 100, השאיר לו אביו 10,000 מנה, זה המון כסף. למה שלא ייתן להקדש? אמר רבי אבאו, אימה, לא בא פה שאבא שלו חי. אבל מניח לו ריבו, זאת אומרת, אחרי שאבא שלו, אחרי האריכות ימים מופלגת של אבא שלו, אז יקבל ירושה של ריבו, 10,000 מנה, שאתה גמר פשיטה. מה פירוש? אם אבא שלו חי, על מה יש לדבר בכלל על הכסף של האבא? לבן אין כסף. עונה הגמרא, כשהיה אביו גוסס, מדובר פה שלדאבון לב, עסקה כולנו לאריכות ימים, לבריאות ולכל הברכות, אבל אביו של אותו אדם כבר היה גוסס, נוטה למות, ורוב גוססים הם הולכים למיטה. זה הכלל של חזל. אז הייתי אומר, מהו דתימה, שמכיוון שרוב גוססים למיטה, אז כבר זה נחשב כאילו הירושה נמצאת אצלו באיזשהו מקום, אצל הבן כבר, והוא יצטרך לשלם להקדש את כל מלוא הסכום של הערכין. כמה שמלן, שמכיוון שכרגע אין לו כסף, הוא נקרא אני, והכהן בודק כמה יש לו כן, ורק את זה הוא ישלם, אבל מהירושה, ההקדש לא מקבל כלום. עכשיו הגמרא עוברת לדוגמה השנייה, ספינתו בים, הוא בא לו בריבועות, זאת אומרת עשרות אלפי זוזים באים אליו מהספינה הזאת. אז אם כן, למה שלא ייתן להקדש את מלוא הסכום של הערכין? עשיר הוא הרי עשיר, מתרצת הגמרא, אמר רב חסדא, כשהייתה מוחכרת ומוזכרת ביד אחרים, או שהיא מוחכרת או מוזכרת כל מיני צורות של סחירות ביד אחרים, וכל מה שיש שם הסחורה, זה בכלל לא הסחורה שלו, הוא בסדר שיש לו ספינה, אבל הסחורה שנמצאת בספינה היא לא שייכת אליו. שואלת הגמרא, והיא כסחירות, הוא הרי יקבל בסופו של דבר תשלומי סחירות, אז מהתשלומים האלה, שזה לכאורה אמור להיות סכום לפחות של 50 סלעים, אז מזה הוא לפחות ישלם. עונה הגמרא, הסחירות אינה משתלמת אלא לבסוף. אנחנו אומרים שהתשלום של הסחירות, כל זמן שעדיין לא הסתיים תקופת הסחירות, לא מגיע למזכיר כלום. המזכיר מקבל את הכסף רק בסוף הסחירות, ולכן, אז כל זמן שלא הסתיים תקופת הסחירות, הוא לא מקבל כלום. שואלת הגמרא, אז זאת אומרת, במילים אחרות, כרגע אין לו את הכסף הזה. שואלת הגמרא, ותאיפוק למשום ספינה, זאת אומרת, יש לו ספינה? ספינה שווה 50 סלעים, אז מזה שהוא ייתן להקדש. עונה הגמרא, אמני רבי אליעזר ידת נען. רבי אליעזר אומר, כשבאדם נדר נדרי ערכין, בא ועכשיו כהן לבדוק אם יש לו מספיק כסף לתת, והכהן רואה, כסף אין לו, אבל יש לו נכסים, שמהם הוא אמור להתפרנס. אם הוא ייתן את הנכס שממנו הוא מתפרנס לבדק הבית, זה יהיה מספיק כסף. לא לוקחים ממנו את המקור ההכנסה שלו. אם היה עיקר ויש לו צמד של שברים, עול של שברים, לא לוקחים את זה ממנו. נותן לו צמדו, זאת אומרת, הכהן משאיר לו את הצמד, את זה הוא לא בודק בהישג יד. וחמר, אם הוא רוכב על חמור, זה המקצוע שלו, נותן לו חמורות, זאת אומרת, את החמור הוא משאיר, את זה הוא לא בודק, זה לא נקרא סכום כסף שיש לנודר. בודקים מה שיש לו מעבר. אז אותו דבר, הוא שיש לו ספינה,
וממנה הוא מתפרנס, את הספינה עצמה לא ניקח לבדק הבית. אבל אם יש לו כסף בנוסף, את זה אנחנו נבדוק בהישג יד כמה ידו משגת, ולפי זה ניתן לבדק הבית. אומרת המשנה, השנים בנידר, כיצד? אחד מהארבע כללים של הפרק, זה שאת השנים אנחנו לא מחשבים לפי הנודר, בין כמה הנודר, אלא בודקים בין כמה זה שהוא נדר עליו, ערכו, ערך אדם פלוני עליי, בין כמה אדם פלוני, לפי זה נקבע כמה הנודר צריך לשלם. כיצד? ילד, כאן ילד, זה הכוונה בן אדם מגיל 20 עד גיל 60. עד שבן אדם הוא לא בגיל 60, הוא עדיין נכלל כנראה בדברי חז"ל, הלומד ילד, למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר חדש. ילד, ילד זה מגיל 20 עד גיל 60. וילד שהעריך זקן, הכוונה אחד מעבר לגיל 60, שהערך שלו הוא פחות, זה 15 סלעים, נותן ערך זקן, כי הולכים לפי מי? לפי מי שנדרו עליו, לא לפי הנודר. וזקן שעריך לילד, נותן את הערך של הילד, 50 סלעים. הערכין, הכלל הנוסף במשנה זה הערכין בנערך. דהיינו, אם זכר או נקבה, לא בודקים מי נדר, אלא בודקים ערך מי נדרו. אז המשנה מיד מביאה דוגמאות. כיצד? איש שעריך האישה, זאת אומרת, אדם אומר, ערך הבת שלי עליי. זאת אומרת, הבת שלו, ככה אדם אמר, הבת שלו נאמר, היא מעל גיל 20. אז הוא נותן את הערכין של נקבה בת 20. זאת אומרת, בודקים פה לפי הנערך ולא לפי הנודר. או מקרה הפוך, זאת אומרת, במקרה הזה נותן ערך אישה, ומקרה הפוך, והאישה שעריכה איש, נותנת ערך איש. עוד כלל שלמדנו בתחילת הפרק, והערך בזמן הערך. זאת אומרת, לא בודקים לפי הזמן שהוא בא לשלם, כמה כסף יש לו, אלא בודקים, לא כמה כסף יש לו, בין כמה הבן אדם שהוא העריך אותו, אלא בודקים לפי הזמן שהוא נדר. זאת אומרת, אם בן אדם נדר, ערך אדם פלוני עליי. ובזמן הנדר, אותו בן אדם היה פחות מגיל 20. ועד שהבן אדם צריך לשלם את הנדר, הבן אדם הוא שנדרו עליו, הנערך כבר מעל גיל 20. האם נותנים את הערך שלפני גיל 20 או של אחרי גיל 20? אז המשנה בתחילת הפרק לימדה אותנו, שהולכים בזמן הערך, בזמן של הנדר ולא בזמן של התשלום. כיצד? העריכו פחות מבין 5. הוא עדיין היה פחות מגיל 5, ונעשה יתר על בן 5. או שהוא העריך אותו פחות מבין 20, ונעשה יתר על בן 20. לפי מה ייתן הנודר את הכסף לבדק הבית, נותן כזמן הערך, בזמן של הנדר ולא בזמן של התשלום. מביאה הגמרא ברייתא תנו רבנן. אתה הקשת דמים לערכין. יש שני סוגי נדרים שאדם נודר בשביל לתת כסף לבדק הבית. או שהוא נודר דמי אדם פלוני עליי, ואז בודקים כמה אותו בן אדם פלוני שווה להימחר כעבד, וזה הבן אדם ייתן לבדק הבית. יש אדם אומר ערך אדם פלוני עליי, שאז בודקים בפסוקים, בסוף פרשת בחוקותיי, סוף ספר ויקרא, כמה התורה קוצבת שאותו בן אדם שווה. עכשיו, שני הנדרים האלה הוקשו אחד לשני, יש הקש ביניהם, ולומדים מזה שני דברים. מקרה ראשון, מרגלית לקלים. קלים הכוונה עניים. אם יש לעני, שבא עכשיו הכהן לבדוק כמה כסף יש לו, רואה שיש לו מרגלית. עכשיו, המרגלית כאן, היום, שווה נאמר 30 סלעים. אבל אם אתה תיקח את המרגלית, תמכור אותה במקום רחוק, במנהטן, בארצות הברית, היא שווה 50 סלעים. אז אני לא אומר, תשמע, בן אדם הזה יש לו מספיק כסף, שייתן 50 סלעים, כי יש לו מרגלית שבמקום אחר שווה 50 סלעים. אלא, בודקים כמה שזה שווה פה. וגם פה, יכול להיות שזה יעלה המחיר, לא בודקים כמה שזה יהיה שווה אחר כך, כמה שזה שווה עכשיו. זה דבר אחד שמקישים בין ערכין לבין דמים. כמו שבנדרי דמים אנחנו מתייחסים למרגלית, כמו שהיא עכשיו, ככה, כאן ועכשיו, ככה גם לגבי ערכין. אנחנו לא נגיד שבן אדם הזה יש לו יותר כסף, מכיוון שהוא יכול לקחת את המרגלית למקום אחר, או לשמור אותו לזמן אחר, אלא כמו שהוא עכשיו, זה הסכום שיש לו. דבר שני שמקישים בין נדר דמים לבין ערכין, ולידון בכבודו. כשבן אדם למשל נודר, דמי ליבו עליי. לב זה דבר שנשמה תלויה בו. אז אנחנו אומרים, בכיוון שהוא נדר בדבר שנשמה תלויה בו, הנשמה של האדם תלויה בו, אז הוא התכוון לנדור את כל הבן אדם. זה אנחנו מקישים גם כן בין נדרים לבין ערכין. אז יכול נקיש ערכין לדמים שייתן כשעת נתינה. הרי כשאדם נודר דמי אדם פלוני עליי, כשהוא בא לשלם, אז הגזבר בודק כמה אדם פלוני שווה עכשיו, כשבאים לשלם, לא בזמן הנדר. אז אולי נאמר שגם בערכין אנחנו נבדוק כמה שבן אדם שעליו נדרו את הערך שלו שווה בזמן התשלום. תלמוד לומר, כערכך יקום. זאת אומרת, כמו זמן הערך, ככה יצטרך לשלם. אינו נותן אלא בזמן הערך. בזמן הנדר זה הזמן שקובע
כמה, בין כמה בן אדם, ולפי זה אנחנו מחליטים כמה צריך לשלם הנודר שנדר ערך אדם פלוני עליי. אומרת המשנה, יום 30 כלמטה אימנה. אדם שנדר ערך תינוק בן 30 עליי. תינוק מסוים שהוא באמת בן 30. עכשיו, התינוק הזה היום נהיה בן 30 יום. עכשיו, מ-30 ומעלה, הוא כבר, יש לו ערך. כן, אם הוא זכר 5 סלעים. אבל פחות מ-30 יום, לא אמר כלום הנודר. פה, עכשיו התינוק נמצא בדיוק ביום 30. אומרת המשנה, כלמטה אימנה. וגם פה, בן אדם שנדר יהיה פטור. שנת 5 ושנת 20, אם אדם נדר ערך אדם פלוני עליי, ובן אדם הוא בן 5, או שהוא בן 20, היום הוא נהיה בן 5, היום הוא נהיה בן 20, אז אנחנו אומרים, כלמטה מהם, זה נקרא פחות מגיל 5 או פחות מגיל 20, שנאמר, ואם היא בן 60 שנה ומעלה, דיינו, ברגע שהסתיים שנת 60, אז הוא נכנס לתעריף השני, לסכום השני. הרי אנו למדים בכולן, משנת 60, זאת אומרת, בשנת 60 כתוב המעלה. מה שנת 60, עד שמגיעים לשנת 60 עצמה, זה אחרי שעוברים את השנת 60, עד שלא מגיעים לשנת 61, כלמטה אימנה, זה עדיין עכשיו פחות מגיל 60, אף שנת 5 ושנת 20, עד שלא עברו את הגיל 5 ונכנסים לגיל 6, או שעברו את הגיל 20 ונכנסים כבר לגיל 21, כלמטה אימנה זה נקרא פחות מגיל 5 או פחות מגיל 20. אומרת הגמרא, הן? מה, אתה רוצה להשוות בין גיל 60 לגיל 20 או לגיל 5? אם עשה שנת 60 כלמטה אימנה להחמיר, כי הרי אדם מגיל 60 הוא שווה פחות, עד גיל 60 הוא שווה יותר, ואתה אומר, תשמע, עד שהוא לא נהיה בן 61, עד שהוא לא עבר את הגיל 60, עדיין אנחנו משלמים את התעריף הגבוה. אז זה מובן. מה, אבל נעשה שנת 5 ושנת 20 כלמטה ממנו להקל? הרי אדם פחות מגיל 5 או פחות מגיל 20, הערך שלו הוא פחות מאשר כשהוא עובר את הגיל הזה. אז מי אמר שאפשר להקל? אתה לומד את זה מגיל 60, גיל 60 זה יוצא להחמיר. התלמוד לומר, לכן אומרת הגמרא לימוד אחר, מאיפה אנחנו יודעים שעד גיל 20, כולל גיל 20, זה עדיין התעריף הקודם של מגיל 5 וגיל 20, ועד גיל 5, כשעדיין הוא בן 5, זה נקרא כאילו הוא לפני גיל 5, הוא נותן את התעריף כמו מגיל חודש עד גיל 5. מאיפה המקור? זה תלמוד לומר שנה, כך כתוב לגבי מ-60 שנה ומעלה, שנה, כך כתוב גם לגבי השנים 5 שנים ו-20 שנה, לגזרה שווה. מה שנה אמורה בשנת 60, עד שהוא לא בן 61, כשהוא עדיין בן 60 כלמטה, זה כאילו שהוא פחות מגיל 60 עדיין, אף שנה אמורה בשנת 5 ובשנת 20, כשהוא עדיין לא עבר את השנת 5, כשהוא עדיין בן 5 או כשהוא עדיין בן 20, כלמטה אימנה זה נחשב כאילו שהוא פחות מגיל 5 או מגיל 20. בין להקל ובין להחמיר. אם בעניין של גיל 60 זה יוצא להחמיר, בסדר. ואם בגיל 5 בעניין של גיל 20 זה יוצא להקל, אז גם בסדר. כי אנחנו לומדים בגזרה שווה, ובגזרה שווה זה לא משנה אם זה להקל או להחמיר. רבי אלעזר אומר, כשאנחנו מדברים על גיל 5, גיל 20 או גיל 60, אז כשהוא מגיע לגיל 5, 60, 20, 20, 60, בגיל הזה עצמו זה נחשב כמו לפני שהוא הגיע לגיל 5 או 20 או 60. אבל לא רק זה, גם כשהוא עבר את הגיל 5, הוא כבר הגיע לגיל 6, או שהוא עבר את הגיל 20, הוא כבר בגיל 21, או שהוא עבר את הגיל 60, הוא כבר נמצא בגיל 61, זאת אומרת, הוא מתחיל עכשיו את ה-61, עד שיהיו יתרות על השנים, חודש ויום אחד, רק אז הוא עובר לשלב הבא של הגיל. זאת אומרת, יש פה אחד מגיל 5, והוא כבר נהיה בן 6, עד שלא עבר חודש ויום מהשנה השישית, הוא עדיין לא עובר לתעריף של מעל גיל 5 עד גיל 20. עכשיו, למדנו שיש גזירה שווה, וזו המסקנה שמשם לומדים, שגם גיל 20 וגיל 5 שנים, אז הגיל 20 וה5 עצמו זה כמו פחות מזה. מאיפה לומדים את זה? גזירה שווה שנה. שנה מהסכום של גיל 60. שואלת הגמרא, גזירה שווה הזאת מופנה? האם המילה שנה היא מילה מיותרת בפרשה שם? ולכן זה מוכרח שהמילים האלה כתובות רק לגזירה שווה, ואז זה אומר שגם אם יש לי דרך להגיד שזה לא דומה גיל 60 לגיל 20 או לגיל 5, בכל זאת אני לומד את הגזירה שווה הזאת כי המילים מיותרות בשביל הגזירה שווה, די לא מופנה.
איקה למפרח, כדי פרחינן, אפשר לומר שיש לי דחייה לגזרה שווה הזאת, כי בגיל 60, אם אני אומר שזה עדיין נחשב כמו פחות מגיל 60, יוצא שאני מחמיר על הנודר, כי הוא צריך לשלם כמו בן אדם עד גיל 60. אבל אם אני אומר שבגיל 20 זה נחשב כמו שהוא עדיין לא בגיל 20, אז הוא צריך לשלם פחות. אז אם כן, זה לא דומה, הגזרה שווה. אומרת הגמרא, שנה, שנה יתרי כתיבי, המילים שנה שכתובים בגיל 20, בגיל 5, בגיל 60 המילים האלה מיותרות, כי היה אפשר לכתוב בין 20 בלי לכתוב את המילה שנה, או בין 5 בלי לכתוב את המילה שנה. המילים שנה מיותרות באמת, רק בשביל הגזרה שווה, להשוות בין גיל 60 לגיל 20 או לגיל 5, ללמד אותנו שתמיד אנחנו מתייחסים לאותו גיל כמו שזה פחות. זאת אומרת, בגיל 20 זה נחשב כאילו שהוא פחות מגיל 20. עד שהוא עובר את ה-20, אז הוא נחשב מגיל 20 ל-60. למה מתניתין, שהפסוק צריכים פסוק מיוחד ללמד אותנו, שגיל 60 זה עדיין נחשב כמו לפני גיל 60. זאת אומרת, עד זה עדיין בכלל. כשאני אומר לך עד גיל 60, רגע, מה זה אומר עד גיל 60? גיל 60 זה נחשב כמו לפני גיל 60? זאת אומרת, עד בכלל? צריך פסוק. אם הפסוק אומר לך שזה נחשב כמו לפני גיל 60, אז אתה לומד שזה בכלל. אבל אם לא היה פסוק, היית אומר שזה לא כולל? זאת אומרת, היעד לא כולל את היעד עצמו. אם אני אומר עד גיל 60, זה אומר שגיל 60 זה לא נקרא כמו לפני גיל 60? אז אולי נאמר שהמשנה, זה לא כמו דעת רבי, כי רבי סובר שתמיד כשאומרים עד, אז העד הוא בכלל. זאת אומרת, אם אני אומר עד גיל 60, אז ה-60 זה בכלל מה שהיה לפני 60. לא צריך פסוק. אם צריך פסוק, סימן שזה לא מתאים עם רבי. איפה זה דבריו של רבי? די רבי אמר עד ועד בכלל, איפה? דתניה, יש פסוק שמדבר שאדם שאוכל חמץ בפסח חייב קרת. הפסוק שמה אומר מיום הראשון ועד יום השביעי. עכשיו, האם זה כולל את היום הראשון ויום השביעי? יכול שהאיסור חמץ מיום ראשון עד היום השביעי זה ראשון ולא ראשון בכלל, שביעי ולא שביעי בכלל. זאת אומרת שרק מיום השני עד היום השישי בן אדם שאוכל חמץ הייתי חושב שהוא יהיה חייב קראת, אבל ביום הראשון והשביעי הוא באמת יהיה אסור לאכול חמץ, כי יש פסוק אחר שאוסר. אבל קראת, הפסוק שמדבר על קראת, אולי מדבר רק מהיום השני עד היום השישי, כעניין שנאמר לגבי נגע צרת, כתוב וחיצתה הצרת מראשו ועד רגליו. זאת אומרת, אדם שיש לו נגע צרת, ברגע שהנגע גדל על כל הגוף שלו, הוא נהיה טהור. עכשיו, כתוב מה זה נקרא על כל הגוף שלו? מראשו ועד רגליו. אבל ראשו עצמו ורגליו עצמם, ולא ראשו בכלל. זאת אומרת, ראשו ולא ראשו בכלל, רגליו ולא רגליו בכלל. אז אם כן, יש מקרה שהתורה אומרת עד ראשו, עד רגליו, וזה לא כולל את ראשו ואת רגליו. אז אולי נאמר גם לגבי חמץ, בפסח, זה לא כולל את היום הראשון ואת היום השביעי, רק מהיום הראשון עד היום השביעי, אבל היום הראשון והשביעי עצמם לא כלולים. תלמוד לומר, צריך פסוק מיוחד שיגיד, עד יום ה-1 ו-20 לחודש בערב, וסמוך כתוב ונחרטה, 1 ו-20 לחודש בערב, זה יוצא אחרי היום השביעי. אז אם כן, מהפסוק אנחנו לומדים שעד שכתוב כאן לגבי קראת, מי שאוכל חמץ בפסח, זה כולל גם את היום השביעי. זה לפי דעת הנקמה, שהם סוברים שצריך פסוק מיוחד ללמד שעד בכלל. רבי אומר, אינו צריך, מה צריך פסוק להגיד שעד זה כלול במה שהיה עד עכשיו? הרי כתוב ראשון וראשון בכלל, שביעי ושביעי בכלל. ואם כן, אנחנו שאנחנו אומרים שלגבי ערכין, כשהתורה אומרת עד גיל 60, זה לא כולל גיל 60, רק שיש פסוק מיוחד, שנה, שהמילה שנה מיותרת, ולומדים גזרה שווה, רק אז אנחנו מבינים שעד בכלל, זה לא מתאים עם דעתו של רבי. אומרת הגמרא, אפילו תאמר רבי, אפילו אם תאמר שזה כן הולך המשנה שלנו כמו דעתו של רבי, שקולי משקל קראי. הפסוקים, האם הם הולכים, שאנחנו אומרים שמה שכתוב עד, זה כולל את מה שכתוב בעד, למשל עד 60, זה כולל 60? או לא, הפסוקים שקולים. מה זאת אומרת שקולים? מכדי, כתיב, הרי כתוב, מבין חודש ועד בין 5 שנים, אז זה תעריף אחד, שאם זה זכר, 5 סלעים. בסדר? עכשיו, עד 5, גיל 5 זה כולל או לא כולל? בוא נאמר שזה כולל 5, בסדר? אחרי זה כתוב, תו מבין 5 ועד גיל 20. מגיל 5? למה לי? למה צריך להגיד פסוק מיוחד מגיל 5? זאת אומרת, יוצא פה שמי בין 5, זאת אומרת שחמש זה כמו עד גיל 5. רגע, אם אני אומר עד בכלל, אז מגיל חודש עד גיל 5, זה כמו התעריף של גיל חודש עד גיל 5. ואחרי זה כשיש מ-5 עד 20, אז רגע, 5 זה כמו... אם הוא בין 5 עכשיו, האם הוא כמו מבין חודש עד 5, או שהוא כמו מבין 5 עד גיל 20?
מצד, אם אתה אומר עד בכלל, אז שניהם יכול להיות. כי עד בכלל זה גם ההתחלה, זאת אומרת, מגיל 5 זה גם כולל את הגיל 5, כשאני אומר עד בכלל, זה אותו רעיון. אז יוצא שגיל 5, אם אני אומר עד בכלל, אז זה סותר. תחילת הפסוק אומר שהוא כלול מגיל חודש, וסוף הפסוק אומר שהוא כלול עד גיל 20. אז הפסוקים שקולים. לכן אנחנו צריכים פשוט מאוד, אילכך השתקללו, לכן הם שקולים, וצריך פסוק מיוחד להגיד שעד הוא באמת בכלל, זאת אומרת, עד גיל 5, זה כולל גיל 5. ומגיל 5, אז אם אני אומר מגיל 5 עד גיל 20, אז זה לא כולל 5, זה מגיל 6 ומעלה עד גיל 20. בשביל זה צריך את הפסוק. אמר מר, למדנו לגבי נגע צרעת, שאם אדם יש לו נגע צרעת, אז אם הנגע גדל על כל הגוף שלו, לא כולל הראש והרגל, הוא נהיה טהור. כי זה פיסיון, יש בזה חוק שהתורה קובעת. ראשו ולא ראשו בכלל, רגליו ולא רגליו בכלל. מנהלן, זאת אומרת, מי אמר שככה דורשים שמראשו עד רגליו זה לא כולל את ראשו ואת רגליו? אומרת הגמרא, אי בעי תימא, שני סימנים דגופו מסימנים דראשו. אתה יכול להשוות את הראש לשאר הגוף, הרי בראש שיער צהוב זה סימן טומאה. שיער לבן זה לא סימן טומאה. בכל גופו, אם נהיה לו שיער לבן זה סימן טומאה, שיער צהוב זה לא סימן טומאה. זאת אומרת, הסימנים של הראש והסימנים של הגוף בשיער זה סימנים שונים. אז כשאני רוצה סימן טהרה לגוף, זה מספיק שהוא פסע בכל הגוף ולא בראש, כי הראש כבר זה עניין אחר לגמרי, זה סימני טומאה וטהרה אחרים. אז לכן הראש זה לא כולל. והיא בעי תימא, הסבר נוסף, מאיפה אנחנו יודעים שהראש והרגליים לא כלולים, כי הפסוק אומר לכל מראה עיני הכהן, מה שהכהן רואה כשהוא בודק את המצורע, בלי לעשות פעולה מעבר ללבדוק את גופו של המצורע. עכשיו, הראש יש שיער, אתה לא יכול לראות במקום השיער את הנגע. ברגליים יש בין האצבעות שגם כן קשה לראות את הנגע שם. אז לכן זה לא כולל את הראש ואת הרגליים. רבי אלעזר אומר, עד שיהיו יתרות על השנים חודש ויום אחד. זאת אומרת, רבי אלעזר סובר, כשאתה אומר מגיל 5 לדוגמה עד גיל 20, אז גם כשהוא בגיל 20, וגם כשהוא כבר התחיל 21, ועבר חודש, עד שלא עבר חודש ויום, אחרי שעבר חודש ויום, היום השני של החודש השני, אז הוא כבר נקרא מעל הגיל שעליו דיברה התורה. תניה, והגמר הביתה. רבי אלעזר אומר, נאמר כאן לגבי ירחין, כתוב מבין שנה ומעלה, מבין 60 שנה ומעלה. כן, לגבי 60 כתוב ומעלה. זה כתוב לגבי ירחין. ונאמר לאלן, כתוב לגבי המניין שספרו את הלוויים, כתוב שם מבין חודש ומעלה תפקדם, תספור אותם. עכשיו, כאן כתוב המעלה וכאן כתוב המעלה. מה להלן, כמו לגבי הספירה שספרו את הלוויים, מבין חודש ויום אחד. כי הרי מבין חודש ומעלה, זה אומר מאז שהסתיים חודש, מתחיל כבר החודש השני. אף כאן לגבי ערכין, אותו דבר. חודש ויום אחד. עכשיו יש הבדל. כי לגבי המניין של הלוויים, כשספרו מגיל חודש, אז חודש, עד חודש לא ספרו בכלל, מחודש מתחילים לספור. עכשיו, שהוא ביום הראשון, זאת אומרת שהוא עדיין בסוף החודש, עדיין לא סופרים אותו. מחודש ויום אחד מתחילים לספור אותו. אבל לגבי ערכין, אם אני אומר שחודש ויום זה ההפרש, זאת אומרת יש פה בן אדם בגיל 20, עד שלא עובר עליו חודש ויום בגיל 21, אתה עדיין לא מונה אותו בגיל 20, אז זה קצת שונה. שואלת הגמרא, ואימא, כי הטעם, אולי נדמה את זה לגמרי למניין של הלוויים, מה הטעם חד יומה, אף כאן חד יומה, כמו שלגבי ילד בן חודש, עובר עליו עוד יום אחד, הוא כבר נקרא מעל חודש, אז גם לגבי 20 לדוגמה, 60, בן אדם בגיל 60, שעבר יום אחד אחרי שהוא אחרי גיל 60, זה כבר נקרא שהוא מ-60 ומעלה, למה צריך שיהיה 60 וחודש ועוד יום, לפי רבי אלעזר? עונה הגמרא, אם כן, גזירה שווה מה יעני. אם אתה רוצה להגיד שרק יום אחד יותר, זה כבר נחשב בתעריף הבא, זה כבר נחשב בסכום הבא, זאת אומרת, בגיל 60 ויום אחד הוא כבר נקרא 60 ומעלה, אז כבר כתוב 60 ומעלה לגבי גיל 60. מה צריך גזירה שווה ומעלה ומעלה לעניין מניין הלוויים, בשביל להוסיף עוד חודש שלם ויום אחד, ורק אז זה כבר נקרא שהוא עבר לגיל הבא. תנו רבנן, שנה אמורה בקודשים. למשל, יש קורבן שצריך להיות כבשים בני שנה. אז מה זה שנה? אז נאמר על השנה של הכבש בעצמו. אנחנו לא הולכים מראש שנה, א', תשרי, זה נקרא עכשיו שנה. הוא נולד יום אחד לפני ראש חודש תשרי, ראש חודש תשרי הוא בן שנה. לא, הולכים שנה לפי היום הולדת של הכבש עצמו. אותו דבר בכל הרשימה פה. שנה אמורה בבתי ירי חומה. אדם שמוכר בית, לפי התורה, אדם שמוכר בית, בזמן שהיובל נוהג, בזמן שנהגו כל הדינים האלה של בתי ירי חומה,
אדם מוכר בית בעיר כמו ירושלים שהיא מוקפת חומה, אז יש לו אפשרות לקנות את העיר בחזרה בשנה הראשונה שהוא מכר אותה. אם הוא לא קנה אותה בשנה הראשונה, היא נשארת אצל הקונה לתמיד. כמובן, עד שהוא יצא למכור את זה. שם כתוב ששנה אחת אפשר לקנות את הדירה. אז הכוונה שנה מאז שמכרו את הדירה. שתי שנים, אדם שמוכר שדה אחוזה, שדה שהוא קיבל בירושה מאבותיו ואבות אבותיו, עד יהושע בן נון שנכנס לארץ עם אבותיו, הם קיבלו את זה בנחלה בארץ ישראל. אדם שמוכר שדה אחוזה כזאת, בזמן שהיובל נוהג גם פה, שנתיים הוא לא יכול לבדות את השדה, לא יכול לקנות אותה בחזרה, רק אחרי שנתיים הוא יכול לקנות אותה בחזרה. אז מה זה שנתיים? שתי השנים שבשדה אחוזה, זה מאז שזה נמכר, לא מראש שנה, לא קובע פה לשנה. ושש שנים שבעבד עברי, אדם שקונה עבד יהודי, הוא נמכר לשש שנים רק. מה זה שש שנים? מהיום שהוא נמכר. וכן, השנים שבבן ושבבת, הגמרא תבאר מה הכוונה, כולן מעת לעת. זאת אומרת, מהיום שהוא נולד או מהיום שהוא נמכר, מתחילים לחשב את השנה. וראש השנה לא אומר שהיא כבר עבר שנה, לא. שנה תעבור כשיגמר מעת לעת מתחילת השנה. שואלת הגמרא אחד אחד, שנה אמורה בקודשים? מנהלן, מאיפה אתה יודע שכשכתוב כבש בן שנה, מתייחסים שנה מאז שנולד הכבש? אמר רב אחא בר יעקב, אמר קרא, כבש בן שנתו. אז הוא אומר, השנה שלו ולא השנה של העולם, ראש השנה. שנתו שלו ולא של מניין עולם, לא של ראש השנה. שנה אמורה בבתי ירי חומה, שאפשר לקנות את הבית רק בשנה הראשונה מאז שזה נמכר, אפשר להכריח את הקונה למכור את זה בחזרה, זה דין שהיה נוהג בזמן שהיובל נוהג. מאיפה אתה יודע שזה שנה מאז שהבית נמכר? דכתיב עד תום שנת ממכרו, הממכר של הבית. ממכרו שלו ולא שנה למניין עולם. לא מתי שעובר ראש השנה, זה נגמר שנה לממכר הבית בבתי ירי חומה. שתי שנים שבשדה אחוזה, מאיפה אתה יודע שהולכים לפי השנה שזה נמכר השדה ולא הולכים לפי שנה של ראש השנה? דכתיב במספר שני תבועות, המילה תבועות מיותרת, אם קור לך, אז מלמדים מפה שצריך שיהיה לפחות אפשרות לזרוע שלוש שנים של תבועה. שלוש תבועות. פעמים שאדם אוכל שלוש תבועות בשתי שנים, ואם אתה הולך לפי מניין ראש השנה, זה לא יצא שלוש תבועות. אבל אם אתה אומר שהולכים לפי השנה שזה נמכר, זה כן יכול להיות. הוא מכר אותה בניסן מלא תבועה, ואז הספיק לקצור את התבועה ולזרוע, ואז ניסן הבא יש לו תבועה פעם שנייה, ועוד ניסן פעם הבאה, לפני שעובר שנתיים, הוא מהר קוצר את השדה, ואז יש לו שלוש תבועות. שש שבעבד עברי, מאיפה אני יודע שזה לפי השנה שהעבד נמכר ולא לפי ראש השנה, דכתיב שש שנים יעבוד ובשביעית. עכשיו זה שסמוך ובשביעית אחרי המילה יעבוד, לומדים מזה כאילו שזה כתוב סמוך. אמנם הפסוק מתכוון שש שנים יעבוד ובשביעית יצא, אבל מכיוון שהמילה בשביעית סמוכה, לומדים כאילו שכתוב פה שש שנים יעבוד וגם בשביעית יעבוד. זמנין דבשביעית נם יעבוד. אם הוא נמכר לדוגמה לפני ראש השנה, אז שעובר שנה אחת, עדיין לא עובר לו שנה שלמה. אז כשעוברים שש שנים, יוצא שכבר עברו עליו ראשי שנים, והוא כבר עובד בעצם, אם אנחנו מדברים שנות עולם, הוא כבר עובד בשנה השביעית. כי לסדר העולם הוא כבר כן נכנס לשנה השביעית, אבל כל מה שלא נגמר השנה שלו, לא נגמר עדיין שש שנים, אז הוא עדיין עובד. אז זה סוג של שנה שביעית. ושבבן ושבבת כולן מעת לעת. עכשיו, מה זה שבבן ושבבת? שזה שנה של מעת לעת. למה הלכתה? אז יש פה שני פירושים. פירוש ראשון אמר רב גידל, אמר רב, להרחין. כשאתה מדבר על אדם נדר ערך של בן, של זכר, אז כשאנחנו מדברים על חמש שנים, מתי הוא נהיה בן חמש? כשעוברים עליו חמש פעמים ראש השנה? לא. מתי שעוברים עליו חמש פעמים היום שהוא נולד? זה נקרא שהוא בן חמש. הולכים לפי מעת לעת לבן אדם עצמו. אותו דבר גם בזכר, גם בנקבה. רבי יוסף אמר לפרקין דיוצא דופן. מסתבר שרבי יוסף באותו זמן למד מסכת נידה והוא עסק בפרק יוצא דופן. זאת אומרת, לפרק שלנו שאנחנו עוסקים בו, פרק יוצא דופן, שכתוב שם העניין של בן ובת, זה משנה האם הוא אם הם קטנים עדיין או שהם כבר גדולים, אז כתוב שם את העניין של שנה. שנה שם זה השנה של הבן או של הבת, וזה לא שנה של ראש השנה. האמת, אם אני אומר שבגיל 12 למשל בת נקראת גדולה, אני לא אומר שכשעוברים עליה 12 ראשי שנה, היא נהיית בת 12, לא. כשהיא נולדה לומר בחף דלת שבט, כשעוברים 12 פעמים חף דלת שבט, אז היא נהיית בת 12. אמר לי אביי לרב יוסף מפלגיתו, אתה ורב חולקים, זאת אומרת, זה שאתה אומר, אתה רב יוסף אומר שזה מה שכתוב בפרק יוצא דופן, זה הכוונה שנה של בן ובת.
ורב שאומר שזה לעניין ערכין, האם יש ביניכם מחלוקת, או ששניכם סוברים את מה ששניכם אומרים? אמר לי, לא, ענה אמרי אחד, והוא אמר אחד, אני אומר דבר אחד, הוא אומר משהו אחר, אין בינינו שום מחלוקת. אומרת הגמר, אך ענה ממסתברא, באמת ככה מוכרח לומר, שהם לא נחלקו. דיס אל קדתך פליגי, שהם נחלקו, ומי שאומר שהולכים לפי פרק יוצא דופן, לא סובר ערכין, ומי שסובר ערכין, לא סובר יוצא דופן? ומאן דאמר לערכין, לא אמר לי יוצא דופן, לפי רב, רק שנים של ערכין הולך לפי יום הולדת, ושנים של יוצא דופן הולך לפי ראש השנה. ואמר רב, הלכתה בכולי פירקה מעת לעת. בכל פרק יוצא דופן אנחנו הולכים לפי שנה של מעת לעת, לפי יום הולדת. והוא פה אומר שהולכים בערכין מעת לעת. אלא מה? רואים שרב וגם רב יוסף גם סוברים לגבי יוצא דופן וגם לגבי ערכין, שהשנה היא מעת לעת לפי היום הולדת ולא לפי הראש השנה. שואלת הגמרא, ואלא למאן דאמר לערכין, לפי רב, מה איתה מה לא אמר ליוצא דופן? למה הוא באמת, למה שניהם לא אומרים שזה מדובר על שניהם ונגמר הסיפור? עונה הגמרא, מסתבר שבברייתא מה שכתוב בבן ובבת, זה הכוונה דומיה דהנך. זה דומה לשאר הדברים האחרים שכתוב בברייתא. מה הנך דכתיבה? כמו שאר הרשימה פה, אם זה שנה אמורה בקודשים, בתי ערי חומה, כל הרשימה פה זה עניינים שהתורה אומרת שזה גיל שנה. אף הנך, גם הדין של בן ובת, זה דבר שדכתיבה, זה דבר שכתוב בתורה. איזה שנים של בן ובת כתובים בתורה? נדרי ערכין. אבל לעומת זאת, מה שכתוב בפרק יוצא דופן, זה שנים שחכמים קבעו אותם. אז אם כן, זה כנראה לא על זה הברייתא התכוונה, כי הברייתא מביאה רשימה של דברים שקשורים לדיני תורה. ואידך, רב יוסף שהוא אומר שזה כן השנים של יוצא דופן, למה הוא אומר שזה לא הכוונה לנדרי ערכין? איסא קדתך דכתיבה, אם אתה רוצה לומר שהכוונה פה ברשימה זה רק מה שכתוב בתורה מפורש, אי שבבן ושבבת, מה שכתוב פה שנה שבבן ושבבת, שבזכר ושבנקבה מבעלי. בלשון של התורה כתוב שאם הוא נדר על זכר, אז מי בן 20 כך וכך, מי 60 כך וכך. לא כתוב לשון של בן או בת, כתוב לשון של זכר ונקבה. אז היה צריך לכתוב שנה שבזכר ובנקבה מבעלי. אלא חייב להיות שזה באמת נדבר על יוצא דופן. בפרק ההוא באמת המשנה מתבטאת בלשון בן ובלשון בת, ועל זה פה הברייתא מתכוונת להגיד שלא הולכים לפי ראש השנה, אלא הולכים לפי שנת היום הולדת, לפי שנה של מעת לעת. פה הגמרא בוחרת לסיים בדבר מאוד מעניין, שאנחנו רואים בהבדל בין זכר לבין נקבה. שואלת הגמרא, מה ישנה נקבה, בערכין של נקבה, דכי מזקנה קיימה עטילתה, כשהיא מזדקנת, היא שווה שליש ממה שהייתה שווה כשהייתה צעירה. נקבה כשהיא צעירה מגיל 20 עד גיל 60 היא שווה 30 סלעים בערכין, וכשהיא זקנה אחרי גיל 60 היא שווה 10 סלעים. זאת אומרת שסך הכל ירדה לשליש, לא פחות משליש. ומה ישנה זכר דלא קאי עטילתא? למה זכר הוא שונה? שההפרש בין עד גיל 60 לאחרי גיל 60 הוא כל כך גדול, יותר משליש, כי עד גיל 60 הוא שווה כמה 50 סלעים, ואחרי גיל 60 הוא שווה רק 15 סלעים. 15 כפול 3, שזה בסך הכל, אם אנחנו מדברים על 45, אז למה באמת ההפרש הוא יורד ל-15, שזה פחות משליש, ממה שהוא היה עד גיל 60? אמר חזקיה, אמרי אינשי, אנשים, יש פתגם ששגור בפיהם, סבא בביתה, פחה בביתה. כשיש אדם זקן, זכר בבית, סבא, אז יש שבר בבית. למה? כי הוא לא יכול לעשות את הדברים שהוא רגיל לעשות כל החיים שלו. הוא הופך להיות, בהרבה מקרים הוא הופך להיות, הוא רק מקשה בגלל שהוא לא מסוגל לעשות דברים, וצריך לעשות בשבילו הכל. אבל סבתא בביתה, כשיש אישה זקנה בבית, שימה בביתה. אז יש אוצר בבית, יש מטמון בבית. למה? כי היא יכולה עדיין לעשות מלאכות. מפרשים מסבירים את ההבדל, כי הגבר, העבודה שלו לעשות עבודות מאוד קשות, לצאת מחוץ לבית, וכשהוא זקן הוא לא יכול לעשות עבודות קשות, הוא לא יכול לצאת מהבית, אז רוב המלאכות שהוא רגיל לעשות הוא לא יכול לעשות. לעומת זאת אישה, בחיים שלה מה היא רגילה לעשות? כל כבודה בת מלך פנימה, זה הברכה שלה, כשהיא זקנה, היא עדיין יכולה לעשות את המלאכות של הבית קצת, היא יכולה עדיין לבשל, היא יכולה עדיין לדאוג למה שצריך בבית פחות או יותר, לכן היא מטמון בבית. עד כאן, קודם כל, הדרן הלך, פרק 10 גיד, שעה טובה מוצלחת, פרק רביעי, ועד כאן השיעור על דף י"ח.